שלום חברים, לפני שנתחיל בסרטון, אני יודע לכם אם תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון ועל אבי, כדי לקבל עוד תכנים מאיתנו. טוב חברים, אז היום אנחנו נשווה מספר ספינרים ונמדוד מי מחזיק הכי הרבה זמן, אבל קודם כל קצת רקע כללי על הספינר. הספינר הוא הטרנד הכי לוהט היום, הוא מגיע בכל מיני צורות וגדלים, וכל הילדים מחפשים אותו בחנויות התעצועים ובאינטרנט. הספינר החל את דרכו לפני כ-6 שנים, כאביזר שמסייע בטיפול בהפרעות קשב וריכוז, דבר שהוא די שנוי במחלוקת עד היום. הצורה הנפוצה ביותר היא של משולש הגלגל שאוחזים במרכזו ופשוט מסובבים אותו, או שעושים איתו תרגילים. אז מה לפנינו היום? יש לי פה 5 ספינרים שונים, חלקם הגיעו לקופסה, חלקם לא. אז בואו נתחיל. יש לי קודם כל פה את הספינר הלבן. זה ספינר שהכינו לי אותו מבדפסת תלת מימד. זה בעצם את כל החלק הפלסטיק הדפיסו ואז הדביקו את החלקים המתכתיים. אתם יכולים לראות פה מקרוב, אפשר לראות שיש קצת פסים כאלה. אלו הפסים שהמדפסת התלת מימד עושה, שהיא מדפיסה, כי היא עושה מין שלב שלב כזה, שכבה שכבה, אפשר לומר. אפשר לראות אפילו פה בצד מסתכלים מקרוב. זה די מגניב. הוא לא מדויק מספיק, והוא לא מסתובב לי כל כך טוב. אני אראה לכם את זה עוד מעט. הספינר השני זה הספינר האדום הזה. עוד לא פתחתי אותו, הוא בקופסה. נראה לי שהוא המקורי. כן, קנו אותו גם בארץ. אנחנו נמדוד אותו גם. יש פה ספינר שקוף, די מגניב, שקניתי בפסטק ב-11 דולר. הוא מסתובב די טוב והוא גם נראה מגניב לגמרי. אני עוד לא ראיתי מישהו שמסתובב עם כזה שקוף, אז אמרתי למה לא, אני אקנה. לא כזה יקר, הוא מסתובב לא רע בכלל. מה עוד יש לנו פה? ספינר שקוף, ספינר מאלומיניום מוזהב, שזה זה. נפתח את זה. הוא הגיע בקופסה הנחמדה הזאתי. זה הספינר מאלומיניום מוזהב כזה, עם קצת נגיעות של שחור. ממש מגניב, הוא לא גדול במיוחד, אז גם ילדים יכולים להשתמש בו. הספינר האחרון, זה הספינר הזה, הוא די נפוץ. ראיתי אותו המון באינטרנט, גם בארץ ראיתי אנשים שמשתמשים בו. קניתי אותו גם בפסטק, הוא עלה לי 9.5 דולר. הספינר הזה, לעומת זאת, עלה לי יותר, עלה לי 16 דולר. כן. אז יאללה, מה אתם אומרים? בוא נתחיל במדידות. אוקיי, בוא נתחיל בספינר הראשון, אני מפסה תלת מימד, אז נעשה ככה. אוקיי, אז הוא עשה 1:08. בוא נגיע לשני. אוקיי, הספינר השני זה הספינר האדום, בוא נעשה אנבוקסינג קטן. הוא יוצא בצורה כזו, חדש לגמרי מהניילונים. אז בואו נראה איך הוא מתנהג. בואו נתכונן, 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 ונעשה את זה כמה שיותר מהר, ויאללה. יפה, תוצאה טובה מאוד. יותר משתי דקות, אפשר לומר, כן, 2:25, משהו כזה. יפה, יפה מאוד, יותר טוב מהקודם. בואו נעבור לבא. אוקיי, בואו נתחיל עכשיו איתו. זה הספינר השקוף. ו... יפה, 2 דקות, יותר משתי דקות אפילו. גם מסתובב לא רע בכלל. יאללה, בוא נעבור לספינר הבא. יאללה, עכשיו אנחנו נסובב את הספינר המתכתי. טוב, הוא לא הסתובב יותר מדי בכלל. אני אגיד לכם את האמת, בהתחלה שקניתי אותו,
הוא הסתובב הרבה יותר, אני מדעתי שתי דקות עליו, אז באמת לאחר שימוש הוא פשוט יורד, חבל. אוקיי, זה הספינר החמישי האחרון, בואו נסובב אותו, נראה איך הוא. יפה מאוד, הגיע לי יותר משתי דקות, יפה מאוד בשביל ספינר די פשוט, הוא אפילו יותר טוב מהקודם שעלה יותר ממנו, מגניב, יפה. וזהו חברים, אז סיום, אם אהבתם את הוידאו, אל תשכחו לעשות לייק ותרשמו לערוץ, זה מאוד עוזר לנו להתקדם, אז שיהיה לכם המשך עם טוב, יאללה ביי.